ביקורת לקוח סמוי לסניף אופיס דיפו סגולה. הציון הוא 10 מתוך 10. שירות מדהים של יוסי. יוסי, שגם דיברנו על נושאים שקשורים לתורה, וזה תמיד טוב. וגם המוצרים שלהם זולים יותר. למשל, אני קניתי אפסון מדפסת, וזה זול יותר מאשר אם אתה קונה בחברה עצמה. וזהו, זה שווה. יאללה, תבואו לאופיס דיפו סגולה.